הזוהר הקדוש דף היומי, אנחנו לומדים היום בעזרת השם בהתרזות השיעור מספר 15, עמודים מ"ט עד נ"א בפרשת האזינו. אנחנו נמצאים בעוד קי"ז, מאמר גולגלתא דזעירנפין. עוד קי"ז למעלה. בהאי גולגלתא דזעירנפין נטיף תלא מרשע חיברא, והוא תלא איתך זה בתרי גווני. ומיני מיזן חקלא דתפוחין קדשין, מאי תעלא דגולגלתא, תחנין מנא לצדיקאיה, לעלמא דאתי, ובי זמינין מתיה לאחיה, ולא הזדמן מנא דנפל מאי תעלא, ברא וזימנא, בזימנא דזלום ישראל במדברא, וזן להו, עתיקא דחולא, מאי אתר, מה דלא ישתכח לבתר, הדא עוד הכתיב, הנני ממטיר לכם לחם מן השמיים. כדעת אמר ויתן לך האלוקים מטל השמיים וגומר. היי באהו זימנה. לזימנה אחה תלינן קשים מזונותיו של אדם כמי קודש ברכו. והיה במזל התליה במזל הוודאי. ועל כן בא לך יום מזונה לא בזכות התליה מילתה אלא במזל התליה מילתה. וכול התליין בהי מזלה כמו דאוקים. עוד קי"ז הסולם. בגלגלתא זו דזעירנפין נוטף טל מראש הלבן, שהוא גלגלתא דאריך. וטל הזה נראה בבית צבעים. כי אף על פי שהוא חסדים שנבחנים לגוון לבן, אז לכאורה היינו אומרים שבגלגלתא יאיר רק לבן. אומר, אם כל זה נראה בו גם גוון אדמומית, הרומז להתקללות מחוכמה, כי אדום זה בחינת גבורה, כלי לחוכמה. ולכן, אם נראה בו גם אדמומית, אז יש בו חוכמה. דהיינו, כעין הבדולח שלמדנו בגלגלתא. ומן זעירנפין, ניזון שדה תפוחים הקדושים שהוא מלכו. אז זה ניתן מראש דרך אנפין לראש דזעירנפין, ומשם לבחינת המלכות, כמובן שיש עוד הרבה דברים באמצע. ומן הטל שבגלגלתא, זו טוחנים מן לצדיקים לעולם הבא, ובו עתידים המתים להחיות, ולא נזדמן שיפול מן הטל הזה, חוץ מאותו זמן, בעת שהלכו ישראל במדבר. וזן אותם העתיק מכל, מאותו מקום, מהטל שעל הגלגלתא. מה שאינו נמצא לאחר כך. זה שכתוב, הנני ממטיר לכם לחם מן השמיים. כמו שנאמר, ויתן לך אלוקים מטל השמיים. שמיים זה נקרא זעירנפין. אומר, כי מטל הגלגלתא דזעירנפין נוטף על גלגלתא דזעירנפין, שנקרא שמיים. מתי זה היה? בזמן ההוא שהיו ניזונים מטל השמיים. שכתוב, הנני ממטיר לכם לחם מן השמיים, זה היה במדבר. זה אחד הסיבות, אגב, שלא רצו להיכנס לארץ ישראל. אמרו, כרגע יש לנו טל מן השמיים, אנחנו ניזונים מלמעלה, נשב ונלמד תורה, למה צריכים להיכנס לארץ, להתחיל לעבוד גם בבחינת הארציות, לחם מן הארץ. אבל זה כשניזונים מטל השמיים. לזמן אחר למדנו, קשים מזונותיו של אדם, לפני הקדוש ברוך הוא. כי בזמן הזה שניזונים, שקשים מזונותיו, בזמן הזה תלויים המזונות במזלה, במזל ודאי, שיש שם דינים ולא מטל הגלגלתא דזעירנפין שכולו רחמים. ועל כן בנים חיים ומזון, בן חי ומזונה, לא בזכות תלוי הדבר, אלא במזל תלוי הדבר. והכל תלויים במזל ההוא, כמו שהעמדנו, שהוא הדיקנא דאריך, הנקרא מזלה. באור הדברים. אז מה הבנו עד כאן? שישנם שני מצבים. טל השמיים, שניזונים ממנו, אז הכל טוב, אין בעיות. אבל כשצריך להיות ניזונים
באופן אחר, אז כבר קשים מזונותיו של אדם. מה עם שני המצבים הללו? נראה בפנים. בעל הסולם מבאר לנו ביאור ארוך בעניין הזה, ונבאר אותו. אומר, כמו שהמזון, שהוא אורח חיים של האדם, כי בלי המזון, אדם לא חי. הוא תלוי המזון בתל ומטר הגשמיים. זה משל. כן, המזון הרוחני, שממנו אור הרוחני תלוי בתל ומטר הרוחניים. ותל ומטר הם עניין אחד. אלא החסדים שבו נקרא תל, והגבורות שבו נקרא מטר. אז למה הם עניין אחד עם שני דברים? הם באים יחד. חסדים וחוכמה. שתל הוא בחינת חסדים, והמטר הוא בחינת חוכמה. שזה סוד שנקראים גבורות גשמים. בזמן הטל הוא בקיץ, שהוא חסדים, בזמן המטר הוא בחורף, שהוא גבורות. ועל כן בחג הפסח, שהוא בחינת קו ימין, מזכירים הטל. בחג הסוכות, שהוא בחינת קו שמאל, מזכירים הגשם. ולפיכך ראש החיוורה, ראש הלבן, שהוא סוד עתיקה, רוצה לומר ראש א' דרך אנפין שנקרא גלגלתא, שאין בו שמאלה וכולו ימין, כפי הכתוב, לצמאלה בעייתיקה. מטעם כי השמאל כפוף ומכוסה בימין. לא שאין שמאל, אבל הוא כפוף לו ימין לגמרי, הוא מכוסה בו. וסוד חיוור בגור חיוור, לבן בתוך לבן. כאן נזכר לאל. הנה הימין והשמאל שבו, הנקראים גלגלתא וחוכמה סתימה, הם שניהם בחינת טל. זאת אומרת, מצד הקיץ ראינו שזה בחינת טל, אבל מצד עולמות, פרצופים בעולמות העליונים, אז הוא אומר שבראש דרך אנפין יש שני ראשים למדנו, גלגלתא וחוכמה סתימה, אז שניהם בחינת טל, שהוא חסדים. אז מה ההפרש ביניהם? הרי למדנו ששניהם מוחים. גלגלתא הוא ימין, ומוח הסתימה הוא שמאל. ומי הוא קו אמצעי? רדלה, שלמדנו שיש סגול עליון. אלא הפרש בין ימין לשמאל, שהימין שעושות גלגלתא הוא טל שכולו לבן. אבל השמאל שהוא חוכמה סתימה, אף על פי שהוא גם כן טל, שהוא לבן בעצם. הנה מביקים ממנו ניצוצי אדמומית מעט, כעין הבדולח. ממי? ממי מביקים? ממוח הסתימה, שהוא קו שמאל, למרות שהוא לבן, כי הוא שייך לראש דאריך. לפיכך הוא נקרא טלה דבדולחה. מצד אחד זה טלה, שזה טל, טל זה חסדים, נכון? ובדולחה זה הגוונים שיש שם. אז יש שם גם גוון אדום. אבל זה טלה דבדולחה, זה מצד הלבן. זה שכתוב, והוא טלה, התחל זה בתרי גבנה, שהטל נראה בשני גוונים, ומני מזן חק לתפוחים קדישים, וממנו ניזון שדה תפוחים קדישים. דהיינו המלכות. כלומר, אף על פי שממקורו בגלגלתא, גלגלתא הכוונה היא בגלגלתא דאריך, עוד לא מדובר בזעיר אנפין, בגלגלתא דאריך הוא גוון אחד שכולו לבן. ואין בו אדמומית כלל עם כל זה. מתי כן נראה אדום? כשזעיר אנפין מקבל הטל הזה כדי להשפיע אל המלכות הנקרא חקל תפוחין, שדה תפוחין. מה זה שדה תפוחין? מלכות שניזונת מחגת, שהם נקראים תפוחים. הוא נראה אצל המלכות בבית גוונים. דווקא אצל המלכות. שם לבן ואדום, כעין הבדולח. אבל בזעיר אנפין, שהוא ימין הוא כולו לבן.
כי אין התל מקבל את רי גבנה, אלא רק בהמלכות שהיא מבחינת שמאל. ולפחר מזכיר, ומיני ינזן, ממנו ניזון, חג לתפוחים קדישים, שדה תפוחים קדישים, ללמד שרק לצורך השפעה להמלכות, מקבל תרי גבנה, שני גוונים, דיינו אדום ולבן. אז מה למדנו עד כאן? למדנו שכדי לתת חיות למדרגה צריכים טל ומטר. וכרגע אנחנו רוצים לדבר על בחינת הטל. טל זה נקרא בחינת לבן, חסדים, השפעה. מאיכן מגיע הטל הזה? הטל מגיע מראש דאריך. ראש דאריך כולו לבן. אז איך מסתדר לנו שיש טלה דבדולך? הרי בדולך יש בו גוונים. אז הוא אומר שהבדולך הזה לא נראה, אלא רק מצד המלכות. כי במלכות, כשמגיע למלכות, איך מגיע? דרך הזירנפין. אבל כשמגיע לזירנפין הוא לבן, כשמגיע למלכות, שזה נקרא חקל תפוחין קדישין, אז יש בו גוונים. ולפיכך, אין מזון התחתוני מקובל מטל השמיים שעושות חסדים מזעיר אנפין, אלא מלחם, מן הארץ. למי לחם מן הארץ? לתחתונים. איך? על ידי גבורות גשמים. ומן המלכות שנקראת ארץ. מי זה התחתונים? נשמות הצדיקים, עדיין מדבר על עולם רוחני כמובן, זה נשמות הצדיקים שמקבלים מהמלכות. אז הם לא מקבלים ישירות מהזעיר אנפין, אלא משדה תפוחין קדישין, שזה נקרא ארץ. אז לא ישירות מהטל, אלא מאותו מה שהיא קיבלה, היא קיבלה כעין הבדולך. כי אין אורח חיים אלא באורות, שיש להם גר ואורח חסדים, אף על פי שהוא גר אצל הבינה וכן אצל זעיר אנפין בעת שמלביש הבינה שזה גר אבל מצד אור נשמה והם דוחים חוכמה על כן אין חיסרון חוכמה נחשב להם לחיסרון אז זאת אומרת שאין שם חסדים סליחה אין שם חוכמה גם אם אין חוכמה, זה לא מפריע להם להיות מבחינת שלמות וגר. למה? כי החסדים מספיקים להם לגר. אפילו אם מגיע חוכמה, הם אומרים, אנחנו לא רוצים. אז למה בכל זאת מקבלים חוכמה? בשביל המלכות. המלכות רוצה חוכמה. למדנו שגם זעיר אנפין רוצה חוכמה. והוא זה שעושה את בחינת הדעת. אז איך הוא אומר לי עכשיו שזעיר אנפין לא רוצה חוכמה? אלא זעיר אנפין עצמו מתחלק לשניים. לחגת זעיר אנפין ונהיד זעיר אנפין. חגת זעיר אנפין כלול מבינה, וזה עיקר זעיר אנפין. ולכן מצד זה אומר שזעיר אנפין לא צריך חוכמה. כי באמת כל החוכמה שהוא צריך הוא בשביל מבחינת הנהי שלו. והנהי שלו כבר לקחה המלכות למקומה, לבחינתה. לכן אנחנו מדברים רק מצד המלכות שהיא רוצה את אור החוכמה. אומר, אבל התחתונים המקבלים חוכמה אם מושפעים להם חסדים בלי חוכמה, הם לא יכולים לקבל מזה בחינת שלמות. אלא, אם יש להם חסדים, זה נחשב אצלם כמחוסר עוז, זה נחשב כבק. ואין אורח חיים מושפע מהם. ועל כן, מוכרחים התחתונים לקבל לחם מן הארץ. דהיינו מן המלכות שנקראת ארץ, שעושות חוכמה התחתונה, שיש שם בית גוונים. חוכמה וחסדים יחדיו. שאז נחשבים להם לאור החיים. אבל טל השמיים, שהוא חסדים בלי חוכמה, נחשב להם לבק בלי ראש, ואינו מספיק למזון שיש בו אור החיים. אז מה הוא הסביר לנו, מה הוא רצה להדגיש לנו בהסבר הזה? מדוע
תלה דבדולך דווקא במלכות. מכיוון שצריכים לקבל גם חוכמה. כי לא די להם לקבל מזון רק מחסדים. זה לא נותן להם שלמות. אמנם קיום זה ייתן להם, אבל לא שלמות. לכן, בדור המדבר כן אפשר ליזון, גם לשמור צדיקים, הם יכולים ליזון מהטל, אבל זה לא מספיק להם לגר. אמנם, דור המדבר שהוא דור היחיד שהתנהג בבחינת זעיר אנפין, דיינו על ידי משה, שפניו של משה כפני חמה, דיינו זעיר אנפין, הוא הגביע מעלת ישראל, משה רבנו. הוא הגביע מעלת ישראל, שיכולו לקבל מטל השמיים לבד. זה בכלל לא ברור למה זה נקרא מעלה. הרי מטרת הבריאה שכן יקבלו חוכמה. אז למה אתה אומר לי שזה מעלה? זה מעלה לזמן, לזמן מסוים. זה לא מעלה באופן תמידי. זה מעלה לדרך. זה לא מעלה לתכלית. אבל הדרך זה מעלה גדולה שאפשר להרגיש בחסדים גר. ואם כל זה יהיה הטל בכל השלמות ולא יהיה מחוסר גר ויהיה מספיק למזון שבו אור החיים. למרות, זה היה צריך להיות תיקון גדול בשביל זה, אבל זה תיקון זמני. זה צריך להדגיש את זה, אני חוזר על זה פעם שנייה כבר, כי זה נקודה חשובה. כי יש פה הבדל מהותי בתיקון שנצטרך בגמר תיקון. ואם לא נבין זה פה, אז אנחנו נשאף רק לזה, אנחנו נחשוב שלהיות במדבר ולא להיכנס לארץ או לא להתחתן ולהיות נזיר, זה יהיה יותר טוב, וזה לא כך. וזה שכותב אלוהי הזדמן, מינה דנפל מהייתה. וכל לבזימנה דאז זה ישראל במדבר. זה היה מזכותו של משה, שהגביע אותם למדרגתו והספיק להם לבחינת גר. אבל לזימנה אחר, לזמן אחר, תנינן למדנו קשים מזונותיו של אדם וכו'. כי הם, בני אדם, מחויבים לקבל מזונותיה מן המלכות, שהוא סוד לחם מן הארץ, המושפע על ידי גבורות מקרב שמאל, הנמשכות מסערות דקנה דרך אנפין הנקרא מזל. למה לא ישירות מהראש? כי בראש יש גר דחוכמה. ואת הגר דחוכמה לא ניתן לקבל. וכל את האור, את כל אור החוכמה מקבלים רק דרך שערות הזקן. וזה שכתוב לאו בזכות טליה, לא בזכות טליה מילתא. כל ההערה לא תלויה בזכות, אלא במזל טליה מילתא. אלא במזל תלוי אותו שפע שינתן לתחתון, המזונות. כי לחם מן הארץ אינו מושפע רק בדינים ממזה, משום שהמלכות שעוד קו שמאל, ולכן אנחנו לא יכולים לוותר על הגבורות, על ההשתוקקויות, כי הלחם מן הארץ בא ממקום זה דווקא של ההשתוקקויות. ואם לא משם, אז אנחנו לא נוכל לקבל את ההערה. ממשיך. ונודע שהעליון כלול מכל אורות התחתונים. ונודע ואינו מקובל לתחתון אלא אחר שכבר קיבל כל האורות התחתונים ממנו. או לפיכך, אף על פי שהתחתונים מקבלים מטל הזה של הגלגלתא דרך זעיר אנפין והמלכות כנ"ל, אינו אלא טיפות טיפות. אבל בגמר תיקון, דהיינו, אחר שיקבלו התחתונים כל המוחין, שהם מגלגלתא דעתי קווה למטה, ויגיעו לקבלת הטל הזה שעל הגלגלתא דעתי קווה, אז ייגמר כל התיקון. דיינו שתתוקן המלכות זה צמצום א'. שהמיטה נמשכת ממנה, ואז יבולה המוות לנצח.
למה נמשכת מבין המיטה? כי כשהיא מעוררת את מלכות, את צמצום א', שיש עליה צמצום, אז היא יוצרת מוות למי שמקבל את ההערה. כי אין המלכות לצמצום א' מתוקנת עד שהתחתונים יקבלו כל המוחין מגלגלתא דאצילות ולמטה. דרך זירנפין. זה שכתוב ווי זמינין מתי עלי החיה. בא מזומנים המתים לחיות, לעתיד. שעל ידי תעלה זה שעל הגלגלתא דעתיקה נוטף טיפין טיפין לגלגלתא דזירנפין. כשהתחתונים יהיו ראויים לקבל ממנו, אז ישפיע זירנפין לתחתונים כל התל שקיבל מגלגלתא דעתיק בבת אחת, ויקומו המתים לתחייה. ויבולע המוות לנצח, מכיוון שתתוקן מלכות של צמצום א', שהיא גורם למוות. זה שכתוב לעיל, ומהו תלה, דענר מראשי, ההוא דהיו לבר, דענו זירנפין, התארון מתאיה לעל מדעתם, יתעוררו או יקומו המתים לעולם הבא, דענו שאז ינער זירנפין. כל התל מראשו בבת אחת, כנל, ואז יחיו המתים, ינער הכוונה, ייתן לתחתונים. ואין להקשות, כיוון שהתחתונים כבר קיבלו כל המדרגות שהם מגלגלתא דעתיקה ולמטה. אם כך הם יכולים לקבל התל ישר מגלגלתא דעתיקה, ולמה הם מקבלים אותו דרך גלגלתא דזירנפין? הרי אם אתה אומר שכבר בילה המוות לנצח, אז תן להם את ההערה ישר. אומר לא אפשרי. למה? למה הם מקבלים אותו? למה הם צריכים לקבל אותו? דרך הגלגלתא דאריך. עונה לנו תשובה. העניין הוא, כי התחתונים אפילו בגמר התיקון אינם יכולים לקבל משהו מלמעלה מזירנפין, כי זה עלי עליון שלהם. כי לשמות התחתונים הם תולדה מזירנפין ומלכות. היא המדרגה העליונה ואפשר לדלג מדרגה. כל מדרגה אינה יכולה לקבל משהו, אלא ממדרגה העליונה הסמוכה לה. חוק. זה לא דווקא לפה, אלא בכל מקום נראה שזה החוק. ששום מדרגה לא יכולה לקבל יותר מאשר מהעליון שלה. מה שלפעמים אנחנו כן לומדים, שמקבלים מעלי עליון, זה רק במצב העיבור. אבל במצב רגיל של המדרגה, לא מקבלים, אלא מהעליון, הסמוך. אלא בגמר התיקון נמצא, זירנפין עולה לגלגלתא דעתיקה. רוצה לומר לראש דרך אנפין. כי זה מקומו. זה מקומו כמו שיצא בעולם הניקודים. אחרי ג' עליות עולה לשם, ונעשה שווה כמו עתיקה. ונמצאים התחתונים יכולים לקבל כל התל דעתיקה, דרך זירנפין, שהוא העליון שלהם. דענו שזירנפין ינער אותו, את אותו טל, מראשו בבת אחת, כמבואר, ועל ידי זה תהיה תחיית המתים. אז אם נסכם את מה שאמר לנו כאן, אז אומר לנו שמראש דאריך, באופן רגיל, מושפעת הערה לזירנפין, זירנפין למלכות, ומשם לנשמות הצדיקים. שמות הצדיקים מקבלים לחם מן הארץ. זה מצב אחד. מצב שני, שזירנפין עושה את התיקון שלו, ועולה עד ראש דרך אנפין. כאשר עולה לראש דרך אנפין, שזה שיא גדלותו של זירנפין, אז הוא יכול לתת הערה של אותו טל לנשמות הצדיקים, כי הוא אביהם. כמובן, יחד בזיווג עם המלכות, גם היא עולה. היא עולה בסמוך אליו. ואז הזיווג ביניהם, כשהיא נמצאת במקום אבא ואמא, והוא בראש דרך אנפין, אז הם עושים זיווג, והם משפיעים לתחתונים את כל ההערה. במצב הזה, הוא יכול להחיות את המתים. זה אפשרי רק לאחר שיבוטל
הדין על צמצום א', זאת אומרת שצמצום א' יתוקן. עוד קוף יוד ח'. עוד קוף יוד ח'. תשעה אלפין ריבו על מין נטלין וסמכין על אי גולגלת. ואי אוויר הדחיה התקליל בחולה. כיוון דהו כליל מכולה וכולה התקליל בית, פשטו אנפוי לטרנסיטרי. פטרי נאורין כלילן מכולה. וחד הסתכלו אנפוי באנפין דעתיק הקדישה, כולה ערך הפיים יקרה. מה ערך הפיים אלא אחי תנינן, בגין דעריך הפלך היוויה. אבל ערך הפיים, עזבת דאנפין, תהיה לה השתכח עזבת בעלמה, אלא בזימנה דאשגחין, אנפין באנפין. תת אלפים ריבו עולמות נושאים וסומכים על גלגלתה הזו. ואוויר הטהור הזה דאבא נכלל בכל המדרגות דזיר אנפין, הן בימין והן בשמאל. אוויר הטהור כוונה היא לחסדים. כיוון שהוא כלול מכל וכל המדרגות נכללות בו, דיינו שכלול מימין ושמאל, ועל כן נתפשטו פניו של זעיר אנפין לבית צדדים. דיינו לימין ושמאל בבית אורות, מחסדים וחוכמה כלול מכל. וכשמסתכלים פניו לזעיר אנפין, בפנים דעתי כקדישה, רוצה לומר כשנהיה זיווג, ברגע שזעיר אנפין עולה ג' עליות עד ראש דאריך, זה נקרא הסתכלות. אז כשמסתכלים פניו דזעיר אנפין בפנים דעתיק הקדישא, נקרא הכל בין הפנים דזעיר אנפין ובין הפנים דזעיר אנפין בשם ערך אפיים. שואל, מהו ערך אפיים? אלא כך למדנו. משום שמעריך אפו לרשעים. אבל ערך אפיים פירושו רפואה מן הפנים. כי ערך פירושו רפואה, מלשון כעלה ארוחה לך. כי לא נמצאת רפואה בעולם אלא בזמן שמשגיחים, זעיר אנפין ועתיק הקדישה, פנים בפנים. אז מה זה רפואה? רפואה זה אומר שמקבלים מההערה הזאת של גלגלת הדאריך, שהיא אמונה שלמה. כי לא נמצאת רפואה אלא ברגע שמתחברים לאותו ראש שהוא אינסופי, פירוש. בגלגלת הדאריך יש י' ג' אלף ריבו עולמות. שוסות ג' הוויות, אחד מימין ואחד משמאל, ואחד באחורי הראש, באמצע. שם בחינת ג' קווים, שבכל אחד ד' ספירות חוכמה ובינה תפארת ומלכות. והם י' ב' ג' פעמים ארבע. ואם המלכות המקבלת, אותם הם י' ג'. והטעם שכל אחד מהם הוא אלף ריבו, כבר נתבהר לעיל בהדרה רבה. ומה בהר לנו שם? שהיות ועולים לראש דאריך, וערך אנפין, הוא נספר בעשרות אלפים, שנקרא ריבו, לכן אומר שיש תת אלף ריבו אלמין. זעיר אנפין נספר, מלכות נספרת ביחידות, זעיר אנפין בעשרות, יש סוד במאות, אבבים באלפים וערך אנפין בעשרות אלפים. וזעיר אנפין לוקח בהם תת אלף ריבו אלמין. אלפין זה מטעם שזה מדרגת חוכמה. שם בחינת ימין ושמאל,
הכלולים בהוויה דאחורי הראש דרך רמפין, שהם תת אלף ריבו אלמין, עם המלכות הכוללת אותם. כי קו האמצעי כלול בית הקווים ימין ושמאל, אבל בית הוויות שמבית צדדי הראש דאריך שייכים לאבא ואמא, כי אבא ואמא הוא סוד ימין ושמאל. זה רמפין הוא סוד קו אמצעי. וכן כל אחד לוקח מהבחינה שכנגדו בעריך רמפין. אז בעצם הוא מסביר למה אבא ואמא שהם עליונים מזירנפין לא לוקחים מההערה הזאת. הוא אומר כי הם ימין ושמאל. מזירנפין הוא קו אמצעי. לכן הוא מקבל מבחינת קו אמצעי של עריך. אז מה שראינו עד כה, שהדרך לקבל את ההערה היא על ידי תיקונים, שרמפין צריך לעלות, זירמפין צריך לעלות עד ערך רמפין כדי לקבל את התיקון. שאלות חזרה. שאלה ראשונה. שאלה ראשונה, מהו המזון הגשמי? לא מהו, אלא במה תלוי המזון הגשמי? ובמה כנגדו תלוי המזון הרוחני. שאלה שנייה, מהו תלה דבדולחה? והיכן הוא מתראה במדרגות? שאלה הבאה, מדוע דור המדבר יכלו ליזון מטל השמיים, ואילו בכניסתם לארץ היו צריכים ליזון לחם מן הארץ. שאלה הבאה, מהו אור של תחיית המתים וכיצד ניתן לקבלו? עד כאן היום, תודה רבה.